שנה טובה, בין ציוות ישראל, דף יוד, דיבור המתחיל, התרבות. התרבות הישראלית היא תורת השם אלוקים, חיים, שהיא התרבות האמיתית. כן, הנושא שלנו, התרבות הישראלית. כלומר, האופי הרוחני של המדינה. שזה קשור לשאלה של האופי הרוחני של עם ישראל. שזה קשור לשאלה של האופי הרוחני של כל אדם בישראל. תורח ועמל, נסביר, ולפני תפריש עין ג' לפני 110 שנים ועדיין הדבר צריך בירור. כלומר, שהרב סיודה כותב, זה לא רק בשביל זמנו, אלא בשביל הרבה דורות קדימה. קרה בעולם זה שנה לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה. דבר, זאת אומרת, השאלה הזאת, מה האופי של עם ישראל, האופי של היהודי, שאלה הלכה והחמירה. כבר אז הייתה שאלה, כי הרבה יהודים התבוללו. איך תשכנע יהודי לא להתבולל? לא יהודי ירא שמיים, שתגיד לו כתוב בתורה. יהודי שעזב כל התורה, כל המצוות. למה שלא יהיה גוי? מה חוסם? תרחו ועמלו, ועדיין עמלים בזה הרבה. הוגים, יהודים, תלמידי חכמים. השאלה החמירה מאוד מאוד בעולם כולו אחרי מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה, אכזבה מוחלטת מכל הדיבורים, מכל האידיאולוגיות, מכל הערכים. מדברים ותראו מה קרה. משבר הזהויות. אין זהות. אין לאדם זהות. כל אדם בוחר מה הזהות שלו. מה שמחריף, מחריף, ונקרא עכשיו פוסט-מודרניזם. אין מהות, אין זהות. כל אחד מחליט מיהו. והחכמים אחזו באסטרטגיות שונות אצלנו כדי שלא, מה זה אחזו? אוחזים כדי שלא יתבוללו, וזו לא עבודה קלה. אה
משתמשים בכלים פילוסופיים כדי להסביר את התורה. לא כפופים לפילוסופיה ולתרבות העולמית, אלא מתרגמים את התורה בכלים כאלה. אבל זה לא הרב ציודה. הרב ציודה הוא מתחיל ממרומי מרומים, ריבונו של עולם. אני לא צריך להסביר את היהדות במילים של תרבות כללית, אני צריך להסביר את התרבות הכללית, לשפוט אותה על ידי התורה. אני לא צריך אישור על התורה מהתרבות הכללית, אלא להפך, אני נותן לה אישור. זה הדרך של הרב סודה, של הרב קוק. אף על פי שיש אמרו, אז קודם אתה צריך לשכנע אותו שיש אלוהים ושיש תורה. נכון, נכון. אין מה לעשות. כתבתי ספר, עולמות. כתבתי. הרב אריאל רוט כל שבוע ריין אותי, הקליט, רשם, ערך. זה לא אני כתבתי, רק דיברתי. לדבר זה יותר קל מלכתוב. כל הפילוסופים, אין שם שורה אחת. הפילוסוף הזה, תודה רבה, תודה רבה, הוא נותן אישור ליהדות. לא, אנחנו נותנים לו אישור. מה שהוא אמר פה, שכוח. מה שאמר פה, לא נכון. גם הספר השני איתו, מעל הפילוסופיה, אותו דבר. מה הרב קוק אומר על הפילוסופים השונים? זה נכון? זה לא נכון. גם הספר השלישי, שהוא במכבש הדפוס, על מוסר המערבי של ימין. זה יפה מאוד, שכוח, זה שטויות. וכן הלאה. אז צריך להתחיל מריבונו של עולם. ומריבונו של עולם אל התורה ולעם ישראל. לא, אם אתה מתחיל לקבל אישור מהפילוסופיה, מה, לא יודע לאן תגיע. ואם לא יהיה אישור, וכן, מה. אני לא צריך אישור שלהם. אני מוכן להשתמש במילים שלהם כדי להסביר מה שאני רוצה לומר, מותר. כמו שמותר לתרגם את התנ"ך לערבית, רבי סעדיה גאון. מעולה. וכמו שמותר להסביר את האמונה שלנו במושגים של אריסטו. רמב"ם, מורה נבוכים. אבל לא צריך אישור אריסטו. הרמב"ם אומר, זה אריסטו אמר יפה, זה שטויות. בזה הוא הרגיז חרדים, שאמרו, איך אתה אומר מה שאומר פה אריסטו יפה? אריסטו כופר רשם. קבל את האמת ממי שאמרה. וחסידי אריסטו כעסו עליו. איך אתה אומר שפה אריסטו הוא אומר שטויות? כי הוא באמת אומר שטויות. מה נעשה? הוא לא כפוף לאריסטו. לא מתלבט. רב אחד אמר שמשה רבינו התלבט אם הוא מצרי או יהודי. זה דברים שאי אפשר לשמוע. עד שהרג איש מצרי,
יחליט, אני יהודי ולא מצרי. משה רבינו התלבט. ודאי יש יהודים שמתלבטים היום להיות יהודי או גוי. משה רבינו. על זה ספר שלם כתבתי. מדוע לא יראתם לדבר בעבדי ומשה? במשה. הספר הזל, הוא נמצא בסוף הספר נסיכי אדם. זה לא ככה. משה רבינו לא התלבט, היה קדוש ברגע הראשון, וגם הרמב״ם לא התלבט, וגם הרב קוק והרב סיודה לא התלבטו. התרבות הישראלית היא תורת השם אלוקים חיים, שהיא היא התרבות האמיתית. כל התרבויות האחרות, כל האידיאולוגיות האחרות, כל השקפות עולם האחרות, הן לא אמת. יכול להיות שיש בפנים ניצוצות אמת, פירורי אמת, לא? כן? קבל את האמת ממי שאמר. אורות, עמוד קופלמת, סובלנות. סובלנות לזרמים אחרים. אין סובלנות לזרמים אחרים, אין. אבל יש סובלנות. אם הם אמרו דבר נכון, קבל את האמת ממי שאמר. אבל אנחנו לא אומרים, יש יהדות, יש נצרות, יש אתאיזם, יש לא נכון. יש תורת השם. וכל ההשקפות של הגויים, כל הדתות של הגויים, צריך לבקר אותם ביקורת על פי התורה. זה בספר אורות, אורות ישראל. כלומר, כל השקפת עולם צריכה לקבל אישור מהתורה. התורה אומרת, זה כן, זה לא, זה כן, זה לא, אלא, אנא לנקות. בסדר גמור. גם נבוכדנצר פעם עשה דבר טוב וקיבל שכר. רשע מרושע, אבל אם הוא עשה דבר טוב, הוא עשה דבר טוב. עגלון מלך מואב עשה דבר טוב. קם לפני יפתח הגלעדי. לא. מה? יהוד בן גירה. יהוד בן גירה אמר לו, יש לי מה לומר לך מדבר השם, קם. הוציא חרב, דקר אותו, יכניס בפני. מה? מי שנכנס שם, אין שם שין ג' שבודק אם יש לו נשק או לא, נכנס אל המלך. ודאי הוא בודק. אבל יהוד בן גירה היה שמאלי, והנשק שלו היה בצד ימין, וכולם ימנים, הנשק בצד שמאל, אז בדקו בצד שמאל. אבל הוא קם, דבר טוב, זכה, רות. רשע מרושע, אבל הנה, הוא עשה דבר טוב. גם בעם ישראל, מלך רע, אבל עשה דבר טוב. אם כן, התרבות האמיתית היחידה זה התורה. אין שום דת אחרת אמת, אין שום כלום. זה לא אמיתי. צריך לנפות, לנקות. היא לא משהו כופה ועומד. ואינו כלל בהתעלות החיים והבעיה התרבותית, ולא קולטורה משתאבדת לשחלול החיים והתפתחותם בריבוי הגוונים והצורות הפרטיים של החיים של עצמן מתוך שכחת תוכן החיים ויסודם הפנימי האלוקי וקביעת מסילה לעצמה שהיא אופקית וניגודית לערך חייה וטבעה שלה כמו לטבע הבעיה בכלל ולערך חייה וחסרה מתוך כך כל זכות קיום וכוח קיום. משפט ארוך. התרבות הישראלית היא תורה. היא התרבות האמיתית. היא לא דבר כופה ועומד.
מה פירוש זה לא קופה ועומד? אז התורה מתפתחת. לא מתפתחת. ספר הכוזרי. אתה מוכן להסביר לי איך התפתחה דתכם? כי דת מתפתחת. יש מייצר הדת. כך יש תלמידים, מוסיפים, מורידים. כל דור ודור, התלמידים עושים בישול נוסף, פחות, יותר. אמר לא, התורה שלנו התפתחה. היא התקבלה הכל שלם ממשה מסיני. הכל נמצא בה. אין. מי שמוסיף, לא, בל תוסיף. בל תגרע. כי אצל הדתות האחרות מוסיפים, גורים, אל תוסיף, אל תגרע. זה שלם, זה אמיתי, זה אלוקי. אם זה המצאה אנושית, אז זה דווקא יפה. מוסיפים, גורים. גורים. יש בגמרא חגיגה ד' תלמידי רב יהושע בן חנניה באו לבקר אותו. אמר להם, איזה חידוש היה בבית המדרש? שום חידוש. תלמידיך אנו ותורתך אנו לומדים. אנחנו התלמידים של הרב ואנחנו לא מחדשים מילימטר. אמר, מי היה ראש הסנהדרין? רבי אלעזר בן עזריה. זוכרים רבן גמליאל רבי עזריה. אמר, טוב. אין בית מדרש ולא חידוש. לחץ. אמרו, שאלנו שאלה. הקל. האנשים, אנשים וטף. אנשים באים ללמוד. נשים באות לשמוע. טף, למה בא? טף זה לא ילד קטן בגיל חינוך. טף זה תינוק. על הכתפיים. ליתן שכר טוב למביאם. כלומר, התינוק הקטן סופג, אווירה של קדושה. הוא לא מבין כלום, אבל זה מרים אותו. אמר יהושע בן חנניה, פנינה כזאת הייתה לכם, ולא רציתם לומר לי. סוגריים, חתם סופר אומר, זה רבי יהושע בן חנניה עצמו, שרבן גמליאל היה מונה ספרם, רבי יהושע בן חנניה, אשרי יולדתו. שהייתה מביאה הריסתו לבית המדרש. זה אני. למה לא רציתם לומר? כי בא רבי יוסי בן דורמוסקית, אל רבו רבי אליעזר, אמר לו רבי אליעזר, איזה חידוש היה בבית המדרש. דנו, האם עמון ומואב, יש שמיטה, אין שמיטה. החלטנו שאין שמיטה כדי שמה לאכול וכו' וכו'. אמר יוסי, פשוט ידיך וקבל עיניך. פשט ידיו, נפלו לו עיניים. מרשה, הורה הלכה בפני רבו, מורה הלכה בפני רבו חייב מיטה, עשה לו הנחה, סומה חשוב כמת. אני אתפלל, יחזרו עיני יוסי. חזרו לו עיניים. ולכן כאשר רב יהושע בן חנניה שאל את תלמידיו יצא חידוש, אמרו, לא, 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 שום חידוש, כלום. שני סיפורים הפוכים. שכחתי. מה שאמר רב יהושע בן דורמוסקית, אמר לו רבי אליעזר, מה שאתם החלטתם, אני קיבלתי מרבי, מרבו, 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 הלכה למשה מסיני. אתם לא יכולים לבדוק מה אמר הקדוש ברוך הוא על זה ולא לחדש דברים. כן, זה שני סיפורים הפוכים. פה התלמיד מפחד לחדש,
אומר לרבו תחדש. פה התלמיד מחדש, תפסיק לחדש. מה הולך כאן? תשובה. והיה אם שמוע תשמעו, רש"י, אם תשמע בישן, תשמע בחדש. מצווה לחדש, מותר לחדש, אבל מתוך הישן. כל דבר שאתה מחדש, הוא בישן. אם הוא בישן, הוא לא חידוש. הוא גנוז בישן. אבל אתה מגלה מה שיש בישן. ולמה קודם לא גילו? כי קודם זה לא עמד על הפרק. חשמל, זה חדש. לא, זה ישן. איפה כתוב בגמרא חשמל? כתוב אש. תתעמק באש, תדע חשמל. אבל ריבונו של עולם ידע שיהיה חשמל. בוודאי. על פי שזה ההמצאה המדעית הכי גדולה שהייתה ב, לא יודע, 100-200 שנים האחרונות. הפך כל התעשייה, כל הבדק, כל הכל. אפילו המיקרופון הזה והרשם קול הזה, חשמל. זה נמצא. זה גנוז. זה לא קופה. מתחדש, מתחדש, מתחדש. זה הסוגיה הידועה, שנקרא מסורת ושינוי. יש אידיאולוגיה, מהלך, דת, אבל החיים משתנים. אז זה מיושן, זה לא שווה. אנשים מפנים עורף. אז יש שתי אפשרויות. או שהם אומרים, אוקיי, נכניס שינויים, וזה ימצא חן בעיני אנשים. בעיה. אז זה בגידה, אז זה כבר לא הזרם הראשוני. שני, אנחנו לא נאמנים, מסורת. אבל זה בעיני אנשים, זה מיושן. אז יש זרמים עושים ככה, יש עושים ככה, יש עושים סלט. אנחנו לא, אנחנו מסורת. לא שינוי, אבל חידוש. החידוש גנוז בישן. אמר משה רבינו, אני יכול ללוך, אני לשמוע שיעור מרבי עקיבא, כן. רבי עקיבא מדבר, משה רבינו, לא מבין על מה הוא מדבר. אמר לו משה רבינו, אפשר לדעת מאיפה אתה לוקח כל הדברים האלה? ממשה מסיני. נכון, משה מסיני. אתה תיתן שיעור על חשמל, יבואו רב אשי ורב הינה, יגידו מאיפה? אתה לוקח כל זה? מהגמרא. זה בגמרא שאתם כתבתם. זה מחלוקת אם זה רק רב אשי או רב אשי ורב הינה, בסדר, בסדר. לא ניכנס. זה בפנים. טוב. תראו לי, הנה, נכון. זה בפנים. אז זה לא משהו כופה ועומד. התרבויות כופות ועומדות. או שהן משתנות. אז זה תרבות אחרת. אבל אם היא מתעקשת על מה שהיא, היא כבר לא מעניינת אף אחד. והתורה, התרבות הישראלית, זה מעניין. אנחנו אנשים מודרניים. לא רק מודרניים כי יש לנו רשם קול, אלא אנחנו מדברים בצורה שחודרת, מוצא מסילות לליבם של כל האנשים. עד היום. אפילו הגויים מאוד מתעניינים. כשיש להם בעיות, כמו אלה, אז הם מתעניינים מה אנחנו אומרים. מעניין, מדיין. הדלאי למה. איפה זה? בהודו,
הוא בא לשאול. תלמידי חכמים, מה לעשות? סיפרתי על המלך הנרי השמיני ועל האפיפיור. שאלו תלמידי חכמים. יש שמרגישים שהפתרון הוא פה. כל זה היה כדי להסביר, היא לא משהו כופה ועומד, ואינו כלל בהתעלות החיים והוויה התרבותית. החיים מתעלים, ברוך השם, הוויה התרבותית מתעלה, ברוך השם, המדע מתקדם, הסדר החברתי מתקדם, צדק, יושר, ארגון, ברוך השם. אז גם התורה, יחד עם זה, לא, לא. הכל מתקדם, אז גם התורה מתקדמת. לא. התורה היא נצחית. היא לפני העולם ואחרי העולם. עולת ראייה ב' עמוד קל לזכור. קנ"ט, זה הפילוסוף קאנט. מה זה קשור או לא קשור? משה קיבל תורה מסיני. תורה. הוראה יצא לישראל. מה זה הוראה? מורה הוראה, הדרכה מעשית. לא חזון לב, חלום. לא תכונה של התייצרות חזיונית. מה זה גילוי ממרומים? לא התרגשות נפשית, לא התורה של איזה מעמד, של עשירים, של עניים, של כהנים, או מעמדים נפשיים פרטיים. תורה בשביל אנשים גיבורים, חלשים, בארץ ישראל, בגלות, או כלליים, מעמדים נפשיים פרטיים, או כלליים, זה מתאים לעניים, זה מתאים לעשירים. לא. הראויים ליחיד ולציבור, לדור ולדורות. מתאים לדור הזה? לא. מתאים לדורות האלה? לא. כי אם הוראה, תורה, המורה את המציאות, המורה את החיים, המורה את הנשמה, המורה את הגבייה, המורה את הפרט, המורה את הכלל, המורה את הדור, המורה את העולם, המורה דור דורים, המורה עולמי עולמים. ישאלו אותך מה אתה עושה בחיים, שלא ידוע. אני לומד תיאוריה, המורה את החיים, המורה את הנשמה, המורה את הגבייה, המורה את הפרט, המורה את הכלל, המורה את העולם, המורה את הכל. סוף סוף אנשים נורמליים, במקום ללמוד בישיבה, לומדים דברים כאלה. אם כן, זה לא בגלל ההתעלות, החיים, הוויה, התרבותית, הדת. גם צריכה לעלות עם זה. כמו הפרוטסטנטים, לותר, נשבר להם מהקתולים. נשבר לעולם מהקתולים. ולכן עשו חידוש. אגב, רוצחים אותו דבר, יהודים, זה לא... על זה אין חידוש. זה מסורת. מושחתים. אז היו אגרות סליחה, איזה שם אחר. משהו כזה. אם אתה עושה עבירה, אתה הולך לכומר, לאפיפיור, משלם כסף, איגרת מכילה אולי, ואין לך עוון. כמובן, זה תלוי בחומרה. הרגת 100,000, גנבת 10,000, שכחת יעלה ויבוא, 2 שקלים. לפי העבירה, רווח כפול. אדם יש לו עבירה, משלם, אין לו עבירה. מעולה. במיוחד עשיר, יכול להרשות לעצמו המון עבירות. אני, זה הבדיחה, הילד,
אומר לכומר, יש לך עבירה בעשר אגורות? כמו שחנות, יש לך איזה סוכריה ו... ומכניס כסף לאפיפיור וכו'. אבל העולם התקדם. זה כבר היה בלתי נסבל, הדבר הזה. לכן, מרדו. רחבו על ההתעלות. אגב, כתב מחילה אולי זה נקרא, אני כבר לא זוכר. זה קיים אצל יהודים בזמננו, לא? אתה פושע, הולך אל האדמו"ר, משלם כסף, פותר את הבעיה, נכון? מה נעשה? מה נעשה? אז יש להם אסמכתא. שאול הלך אל שמואל הנביא והביאו לו. כן, אפשר לדעת מה הביאו לו? רבע שקל. אין בעיה. מי שרוצה לשאול אותי שאלה, יכול לשלם רבע שקל. אני מבקש רק 14 אגורות פלוס מע"מ, כמעט רבע שקל. אלישע הנביא הביאו לו, סירב. מה זה, מה זה רבע שקל? מה זה הגדול הזה? רוצה לשאול רב, תביא לו, אני יודע מה. מתנה, איזה תפוז אחד. בסדר, בסדר, בסדר. מאות אלפים, מיליונים. רב אחד נתבע על ידי מס הכנסה, כי צריך לשלם איזה מכנסה. עסקת טיעון, 10 מיליון. כלומר, מדובר על יותר. רב אחד הוכנס לבית הסוהר. אמרה לי אשתי, הוא עשיר, הוא אני. הראיתי לה, יש לו 75 מיליון. היא אמרה, אז הוא עשיר? רגע, הרב הזה 300 מיליון, הרב הזה 1.3 מיליארד. היא אמרה לי, אז הוא אני? רק 75 מיליון, אז הוא אני. הגזימו. וכולם יודעים, וזה עושה חילול השם. אנשים אמרו לי, אצלנו האדמו"ר, הוא גובה, הוא צריך פרנסה, הוא גובה מכל חסיד 300 שקל לחודש. זה שום דבר. תלמיד פה בישיבה הוא משלם לא יודע כמה, 1,000 שקל. טוב, האוכל כבר שווה 2,000, אבל לא משנה, משלם. אבל יש לו 10,000 חסידים. כמה זה 300 כפול 10,000? נראה מי יודע לספור. לא יודעים לספור. לא, אין לכם שום השכלה. כמה זה 10,000 כפול 300? מה? 3 מיליון. יש לו השכלה. 3 מיליון לחודש. מכובד. אז הוא גר בארמון, והחסידים גרים בדירה קטנה, מזרונים על הרצפה. אז זה מעורר אצלם שאלות. נכון? זה לא הרב קוק. אמרה הרבנית לראש העיר, דיזנגוף, הוא לא מקבל משכורת. הוא אמר לו, נכון, אני משלם. לא, הוא לא מקבל. חידה. נעשה לו אמבוש. הוא נתן לו משכורת, ועקבו אחריו. הרב, אין לי אוכל בבית. כך. הרב, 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 מגיע בלי כלום הביתה.
הרב במקולת כבר לא נותנים לי אשראי. כך. ואיך הרב ייקח בלי אשראי? לי יתנו אשראי. אז עשו הסכם שהרב, שהרבנית יקבל ישירות מראש העיר. זה הרב קוק. פעם עשה חתונה, לשיר מופלג. השיר אמר לו, תודה רבה, עם מטבע של זהב, תודה רבה. רעד, הפיל את המטבע ויצא. הרב ציודה, מעיל מרופת. אמר לו המזכיר, אולי הרב מעיל, קודם תדאג לאברכים. כלומר, מעיל מרופת, זה לא אכפת לו. גם הבית, בית כזה, הייתה ספה. מי שישב בספה, אחר כך היה צריך מנוף להוציא אותו, כי נופל בחור. פעם תלמידות גנבו את הווילונות, חיפשו ותלו. הוא לא סבנה אחת מזה. לפעמים תלמידים. תלמיד אחד היה נגר, הביא איזה ארון מדפים, הוא, לא, הוא כעס על זה, הוא לא רצה. טוב, הוא לא זרק החוצה, אבל... זה לא אצלנו. איפה היינו? זה לא אלישע הנביא. שהביא לו מלך הרם, מתנות מיליונים. לא לקח אגורה, הוא היה עני. רבין אברהם בן הרמב״ם אומר, הוא היה כל כך עני שלא יכול להתחתן. כדי להתחתן צריך איזה בית, צריך איזה פרנסה לילדים. לא לו כלום, גם אליהו הנביא. היה אזור במותניו, זה כל מה שהיה לו, בגד אחד. כמובן עם תיק טלית, תפילין, אבל לא. אומר רבי אברהם, אני לא יכול להתחתן. אין לו גרוש בכיס. הרב קוק אמר לרב ציודה, אתה צריך לעבוד, אחרי לא תוכל להתחתן. טוב, הלך ללמד. נצח ישראל, לא זוכר איפה, בפתח תקווה ממש. אבל זה לא מצא חן בעיניו, הוא רצה להיות ליד הרב קוק, לשרת אותו, לעזור לו יומם וליל. בסוף התחתן בכל זאת. מה הם אכלו, אני לא יודע. אשתו הייתה עובדת סוציאלית. הוא כותב לרב קוק, הציעו לי שני שידוכים. בת עשירה, בת ענייה. בת עשירה זה טוב, אוכל ללמוד בשקט. אבל זה לא טוב. כי זה יוריד רמת החיים, זה יגרום לה עוגמת נפש, ועל פי הלכה הוא צריך לתת לה. ענייה, איך אני אלמד? מצד שני, היא רגילה לאור החיים שלי. עונה לו הרב קוק, תחליט לבד. יחליט, הענייה. זהו. היית עובדת סוציאלית, היא לא... לא יודע. גם היום עובדת סוציאלית לא מרוויחה כלום. פעם היה רב פה, הרב, אולי אני שוכח שמו, שאשתו הייתה עובדת סוציאלית, מנהלת מחלקת הרווחה. הוא כתב הרבה ספרים מעניינים, שכחתי את השם. הרב אנגלמן, הרב אנגלמן, הוא אומר, אשתי מקבלת משכורת כל כך נמוכה שהיא מקבלת מביטוח לאומי השלמת הכנסה. אמרתי לו, מה אתה מדבר אליי? שתפנה לרווחה. היא מנהלת הרווחה. היא תפנה לעצמה. גם היום עובדות סוציאליות. וזה טעות. אין עובדות סוציאליות, עבריינות נוער, הוצאות משטרה,
בתי משפט, בתי סוהר. שזה הרבה הרבה יותר כסף. אמרתי, אני לא דואג לעבודות הסוציאליות, אני דואג לכסף של העשירים. שלמו פחות מיסים. לא, לא כלום. לכן כדאי לך להתחתן עם עובדת סוציאלית. ככה. היא רגילה שתהיה אני. נוסף לכך, כל גבר הוא קצת לא נורמלי. טוב שהוא נשוי עם עובדת סוציאלית, שתטפל בו. לא, לא בישיבה הזאת. ולא קולטורה משתבדת לשכלול החיים והתפתחותם בריבוי הגוונים והצורות הפרטיים של החיים של עצמם. החיים מתפתחים. נכון, ברוך השם. המדע מתפתח, חברה מתפתחת, אמרת רשימה, אמרנו קודם. אז הקולטורה צריכה להשתבד לשכלול החיים, להיות מודרני. והתפתחותם, וחיבוי הגוונים והצורות, הפרטים, הכל מתפתח בכל הכיוונים, וזה לא, אין סוף, שפע, שפע של התפתחות. אז התרבות צריכה להתאים את עצמה לזה. לא. מתוך שכחת, תוכן החיים, ויסודם הפנימי הכולל. אנחנו בעד כל שכלולי החיים, כל שכלולי התרבות, כל שכלולי המדע, הכל הכל אנחנו בעד. אבל מתוך שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. לא לשכוח, זה המבט שלנו לכל. ודאי, אנחנו שמחים, מתייחסים. האלוקי הוא קביעת מסילה לעצמה. נתיב חדש, נתיב עצמאי, שהיא אופקית וניגודית לערך חייה וטיבה שלה. אבל התורה זה החיים, התורה זה הטבע, התורה זה האמת. אם אתה מחפש נתיב אחר, אז זה נגד הטבע. זה הקונסרבטיבים, וזה הרפורמים, וזה הליברלים. רבנים ליברליים. פה לא צריך, פה זה ישן, פה זה אפשר לוותר, וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה לא נכון. זה הופקי וניגודי לערך חייה של האומה. זה לא מתאים לאומה. אבל הוא רוצה להיות מודרני. אפשר לדעת מה זה מודרני? מודרני זה להכיר שיש באדם, בעם ישראל, אנשים נטיות הפוכות. לא נכון. זה איסור מן התורה. לא אמרתי להרביץ להם, לא אמרתי להליב אותם. אבל אני לא מכיר. אז לא יקבל עלי התורה? לא. אם נכנס בית הכנסת, לא נזרוק אותו. לא. זה לא. נקודה. אז אתה לא מודרני. אז אני לא מודרני. אני כן מודרני. זה נגד החיים, זה נגד הטבע. זה לא נורמלי. למה אתה לא עושה בכותל נשים וזה וזה? תן. לא. זה לא טבעי, זה לא נורמלי. כותל זה גברים. אתה רוצה נשים? תתחתן, יהיה לך אישה. תהיה איתה כל היום, תשיר לשירים. אבל הכותל זה לא. כשעשו מחיצה בכותל החל ששת הימים, הגברת שולמית אלוני ראיינה את הרב ציודה. למה מחיצה? אמר לה, תראי, זה כדי להתפלל. כשמתפללים, הראש נתון לקדוש ברוך הוא, ולא לאשתו. זה נושא אחר. היא אמרה, נכון, נכון. אתה צודק. הוא לא נגד אשתו, אבל לא שם. שם אדם נתון לקדוש ברוך הוא.
כמו לטבע הוויה בכלל ולערך חייה. זה לא רק הופקי לחיים של עם ישראל, ולחיים ולטבע של עם ישראל, לחיים של כל העולם ולטבע של כל העולם. כי החיים והטבע של כל העולם גם הם מתנבטים על פי התורה. שבע מצוות מנוער, למד אלף מצוות מנוער, צריך בדיקה. לעתיד לבוא, אנחנו לא נגד זרמים ודתות ועניינים, אבל הם צריכים לקבל חותמת של הרבנות הראשית לישראל. זה כן, זה לא. וחסרה מתוך כך כל זכות קיום וכוח קיום. זאת אומרת, תרבות שהיא משועבדת תמורות הזמן, אין לה זכות קיום. והיא גם לא תתקיים. היא טיפול. כמו שאנחנו רואים בעולם, תרבויות נופלות, נופלות, נופלות. עד שבסוף החליטו, פוסט-מודרניזם, מה זה פוסט-מודרניזם? אין תרבות, אין כלום, ריק. אין טוב, אין רע, אין אמת, אין שקר. זהו. אין כלום. כי כל דבר, כל אידיאולוגיה, היא פושטת את הרגל. זה נכון. פעם התלהבו בארץ ישראל, הקומוניזם, צדק. איפה הקומוניזם היום? הלך. ברוסיה, בסין לא. בכוח, בכוח, בכוח. מתנגדי שלטון, מחנות השמדה. זה בזול. יותר חמור יש מחנות השמדה. לא, מחנות ריכוז. משמידים אותם, הורגים אותם. לא זוכר, הרגו 80 מיליון. 80 מיליון מתנגדי שלטון. יש מחנות ריכוז, חינוך מחדש. לא, חינוך מצווה גדולה, חינוך. בכוח הקומוניזם. זה לא הולך, זה אתאיסטים, זה לא הולך. לכן, התרבות הישראלית היא תורת השם, שהיא נצחית. זה לא זוכר. מישהו כתב שצריך דתי מודרני. לאומי דתי חרדי, טוב, לאומי עזוב, עזוב, מודרני דתי. מה, אני לא מודרני? רשימה. עברתי לרשימה. אז הנה, נזכרתי שני דברים הרשימה. יחס לזר. מה זה יחס לזר? לגוי, אז מה עם הגוי? אנחנו עושים צרות לגויים? לא. אבל פה זה מדינה של יהודים, זה לא מדינה של גויים, הם מיעוטים פה. לא, אתה לא מודרני. מה היה כתוב שם עוד? כפייה, כפייה דתית. אין כפייה דתית אם אתה בירכת ברכת המזון. אבל חוקי המדינה זה כפייה? אף אחד לא שואל אותך, אתה מסכים או אדום? לא. אני רוצה כפייה כזאת, הוא כזאת, הוא כזאת, כנסת, הצבעות, אז יש כפייה. מה הוא רוצה? שיהיה פה הפקרות? כן, כל מה שכתוב פה זה עדיין מודרני. שורה 10, דיבור המתחיל בכלל. מודרני. מודרני במובן שייך לנצח. טוב, עד כאן, בעזרת השם.